בוקר של יום חדש, שעות הראשונות של 2020, שנה חדשה, יום חדש, קול חדש. מרגישים את המרחב הטהור, הנקי של חיפה הסביבה על הבוקר. רובם עוד ישנים, חוץ לצהלולים של אמבולנס שעובר פה מאחור. אפשר לראות את בית חולים רמב״ם הלבן. אתמול טיילנו במסגרת שלושה ימים בחיפה, דן פנורמה, בבת גלים, בטיילת, ולא רק בטיילת, בתים מספרים, מאוד מיוחד, באוהאוס, ריכרד קאופמן, דברים שלא נוגעים הרבה, משפחת סמסונוב, רוזנפון, מרגולין, ועוד רבים וטובים, קריאת אליעזר ממש פה למטה, מיודש הבאיים, המושבה הגרמנית, נמל חיפה, חיל הים שלנו, ממגורות דגון, ממש פה קצת יותר ימינה למטה, ואדי נסנס, קירת הממשלה, כל הגנים הגבוהים היפים, חמודים, מקסימים האלה. פה יותר למטה, ימינה, מתמקד בטכניון הישן, הדר, כל הסביבה, גם רואים את המלון תיאודור, חוב הרצל שם לקראת קצות, לקראת הירידה למטה. לצ'ק פוסט, נתנו למעלה בתי הזיקוק ונמל הקישון עם את הנמל הגדול פה שיכנס לתוך הים שהסינים בונים חדש וכל הקריות קריית חיים, קריית מוצקין, קריית ביאליק, קריית שמואל, קריית ים כל הגליל המערבי בואכה אקו, נהריה בסולמה של צור, רכס ראש הנקרא והנה העורב אפילו פה בא להגיד שלום. שנה טובה לכולנו. סיום המושבה הגרמנית.